הרי בטח שמעתם על הסיפור של אותו פעיל חמאס, שאבא שלו גירש אותו מהבית, והוא הגיע לשבת להתארח אצל פעיל ערכים. שמעת את הסיפור הזה או לא? זה אחד הסיפורים הכי מזעזעים ששמעתי אי פעם. יום אחד פעיל ערכים מקבל טלפון, אנחנו רוצים לשלוח לך אחד שחוזר בתשובה לשבת. אז הוא מיד מסכים, ודאי, שלחו. מגיע הבחור, נראה תימני, שחום, שער קצת מקורזל, מה הוא יודע עכשיו? מבטא ישראלי לכל דבר, שום דבר, כל כרגיל נראה. נראה עיראקי, תימני, מרוקאי, מה שאתה רוצה, אין שום בעיה. בקיצור, הוא יושב שם, פתאום הילד שר לך דודי, הוא אומר לו, תשאיר עוד פעם. עוד פעם הוא שר, עוד פעם אומר לו, איזה שבע פעמים, תשאיר, למחרת בבוקר, תשאיר עוד פעם לך דודי, תשאיר. אז אמרו, זה משוגע זה. כמה פעמים הוא מבקש מהבן שלי לשיר אותו שיר, התחיל לדאוג כבר, אולי איזה פסיכופת. בסוף, בסוף, במוצאי שבת, הוא עומד לצאת, אז הבעל הבית אומר לו, אפילו לא אמרת לנו את השם שלך. אומר לו, אחמד. זה בתקופת הפיגועים היה, בתקופת ההתפוצצויות זה היה. אמר, מי יודע מה הוא עשה לי ויירינג בכל הבית, או מהבית, הבניין יעלה באש עוד מעט. אומר לו, אחמד, אז הערבי אומר, אל תדאג, אני התגיירתי, אל תדאג. תירגע. אז הוא אומר לו, צפר את הסיפור. אז הוא אומר לו, תשמע, אני הייתי בבית ספר ערבי, בכפר, יום אחד בדרשה של יום שישי במסגד, הקאדי שם אמר שמצווה לגנוב מהיהודים. כמה שיותר לגנוב להם יותר טוב. אז אני קמתי, אמרתי לו, לא נכון, אסור לגנוב. אותו אללה שאמר, שנתן לנו את הקוראן, אמר שאסור לגנוב, מה השתנה? שאלתי אותו, אסור לגנוב מאף בן אדם. מיד כולם הסתכלו עליי, ישר סימנו אותי כבוגד, איך שהגעתי הביתה, אבא שלי הביא ברזל, שבר לי את כל העצמות. האחים שלי, כולם, תשעה מהם בחמאס, כל התשעה. הרביץ לי, הרג אותי וזרק אותי מהכפר. אני לא יכול להיכנס לכפר. אז התחלתי להתגלגל ברחובות, מצאתי עבודה אצל איזה יהודים, ראיתי שהוא מניח תפילין, התחלתי ללמוד קצת על היהדות, ואחר כך עברתי לעבודה אצל חסידים. ויום אחד החסידים אמרו לי, מחר אין עבודה. ואמרתי, למה? מחר זה יום חול, לא שבת. אמרו לי, לא, מחר יום כיפור. סגור. אומר, מה זה יום כיפור? אמרו לי, אנחנו צמים, הולכים לבית הכנסת, כולם מתפלל כל היום. אז אני הייתי מאוד סקרן לראות מה זה. שאלתי אם אני יכול לבוא איתכם גם כן לבית הכנסת. אז אמרו לי, לא, זה לא בשביל גויים, אתה יכול לעמוד בחוץ ולראות אם אתה רוצה. חוץ אתה יכול לעמוד. אז הלכתי, כל היום כיפור עמדתי שם בחוץ, ראיתי את כל היהודים עם תליתות, מתפללים, בוכים, ובסוף שופר. הרגשתי משהו בלב, החלטתי שאני חייב להתגייר. מתאים לי להיות שייך לעם הזה. אז טלפנתי לאמא שלי לכפר, אמרתי, אני חייב להיפגש איתה, היא אמרה, תבוא בצהריים שאין אף אחד בבית. באתי מתחפושת ככה, נכנסתי לבית, ואז אמרתי לאמא שלי שאני עומד להתגייר, שהיא תדע, רק אני רק לך מספר, כי אני כבר עם האסלאם וזה גמרתי, לא מתאים לי הדרך הזאת וזה. אז איך שאני בא, מספר לה את זה, אני רואה אמא שלי בוכה, הוא אומר. התחילה לבכות, בוכה. אמרתי לה, למה את בוכה? אני מצטערת שאני יהודי? היא אומרת, לא, לא, אתה לא צריך להתגייר, בני. אתה יהודי כבר, אל תדאג, אני יהודייה, אני אף פעם לא גיליתי לך. הוא אומר, איך את יהודייה? היא אומרת, אנחנו גדלנו שם בחיפה עם הערבים, מאז שאני ילדה קטנה, אז ידעתי ערבית. הכרתי את הבחור הזה, הוא לא אמר לי שהוא ערבי. אמר לי שקוראים לו רפי. ובאמת הוא היה רפיק. רפיק נהיה רפי. ככה, אחרי שכבר התאהבתי בו, וקנה לי דברים, ועשה, וכבר היה מאוחר, פתאום אז התברר לי מה, אז הביא אותי לכפר, ומאז אני נעולה פה כמו בצורה. אין לי פה עכשיו הרבה מה לדבר. אצל היהודים כבר אף אחד לא רוצה לשמוע ממני. אבל אני, יש לי תמונה של המשפחה שלי, שאני הכבאתי אותה, מאז שהייתי ילדה, שהלכנו לבקר בקבר של סבא שלי. סבא שלי היה רב גדול מאוד, אחד מגדולי ישראל, לפני הרבה, מהרבה שנים. אני רוצה לתת לך את התמונה הזאת, אם אתה הולך להיות יהודי, תשמור אתה על התמונה. הוא אומר, והיא נתנה לי את התמונה והלכתי. הוא שואל את המארח, אתה רוצה לראות את התמונה? המארח אומר, כן. מוציא לו תמונה, כל המשפחה שלה עם ההורים שלה שהיו חרדים.
עומדים ליד קבר של מי? רבי שלמה אלקבץ, בצפת. מי כתב את המזמור לך דודי? רבי שלמה אלקבץ. כל פעם הוא אומר לו, תשאיר עוד פעם לך דודי. תשאיר, זה סבא של סבא שלו. תשאיר לך דודי, תשאיר לך דודי. שומעים?